Hey, guys. אני מתלוננת שהוא מסתובב, אף פעם לא התלונן. לא, אבל הם משחקים איתו. אני דואגת לו, נותנת לו אוכל כל הזמן לעקוב. מה היו עושים אם הוא לא היה פה? ארבעה חודשים. אולה, הוא בסדר. מה הם היו עושים? מה הם היו עושים אם לא היה פה? לא, כי הנביחות האלה מעצבנו אותי. כן, אבל אז תגידי לאחים שלך את זה. הם מרגישים אותו. נראה בליום, בליום. אנחנו נשקיע אותה. נותנים לו באוכל בליום, אנשים ירדים אותה. איפה רחל, ירדים אותה. תן לו לשבת חמש דקות ליד משה, נראה הוא יתן. בואו, הוא יעבוד. Stay away from me. אני יודע, לטפל עם הכלבים אני. לא, אל תתחילי עם זה. תביא את הבליום. כן, אני אעשה לך. תביא את הכסף. משה, משה, תלמך, הוא לא מפחד. אני מצלמת. הוא לא מפחד. הוא לא מתקרב. אני, אין לך ברירה, אין לי חימי. הוא יצא לי. לא, הוא לא מפחד. הכלבים לא אוהבים. דורם. אתה יודע מה, אני לא חושב שהוא אוהב משקפיים. דורם. I'm not kidding you. אין לי משקפיים, דבר איתו. הוא מפחד, הוא נורא מפחד. לא רוצה נורא. אני רוצה להיות לחברה. זה מצלמה חדישה ביותר, שאפשר לראות, את לא צריכה לשים אותה לדעיים. עכשיו תשים משקפיים ומשקפיים. בוא. הם שוב פעם התחילו עם הכלב. אומייגאד, משה, אתה נורמלי. משה, אתה לא נורמלי, אתה ממש לא נורמלי. היא רואה את התמונה, מה שהיא הראתה לנו אחר. לא רק זה, אתה יכול... כמו שאתה רואה בחתונות. אני הייתי צריכה לחזור מהמרכלה ועם מצלמה. אתה רואה, דורא? שלום, שלום. פחד, הנה הורידה לי את זה. שלום. הנה הורידה לי את זה. כאילו הוא לא אמרה את זה, יופה. לכן, את הקסטה הזאת, את יכולה להכניס אותה לוידאו? הנה הוא רוצה, לא, לא את זאת, אני צריכים לעשות... צריך להעביר אותה לקסטה. בעצם אני יכולה... לא, מה פתאום. הבאתי את כל החיבורים. שנייה אחת. אני מסתכל על דברים, אז זה... רק בגלל שאתה לא, היא לא אוהבת לצלם אותה כל הזמן. הנה, הנה הוא רוצה לצפק את הפסק. בגלל זה אני אגיד. תיקי, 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 תיקי. זה קרוב מאוד. גם די קרוב. מכתבים, אני אראה לך מכתבים. גם די קרוב. אני לא גרוב, לא גרוב. מכתבים שלי מכתבים. סרט משגע. עכשיו לא שכיחה את זה לרגע. איך אתה נראה? שלחתי את אשתך. כן, לאט לאט, נו, בדרך. איזה כיף זה היה. אני גם אני, פנינה ואני. ופנינה. היא צילמה אותנו. איזה ביקור בג'קט. ועל הטרמפולינה, יש משהו. והטרמפולינה, מה שהיה. היא כתבה לי, אני הייתי פה בארץ. Today your son, dear Nisim, today your son is 14 months old. He celebrated, decided something unusual. He was apparently Shemoshe. Ken, I had a... Ofer, I had a... Here, Moshe took me last night to Central Square, Cambridge, to see a double feature at 5 p.m. אתה יודע, הילדים קרים שלי קראו את זה נהלו אל חמסה. הם זכרו כל דבר. Moshe, הנה. Moshe was a good host. He really misses you. הנה, לא, אלעד, אני רוצה אותך. הנה, הוא